תשעה שחקנים ולעיתים גם עשרה חוזרים לאחור לתוך הרחבה במצבים הנייחים. המצבים הנייחים הפכו להיות מאוד מאוד מסוכנים בכדורגל העולם. הנה בן בסט כבר בעברו השני של המגרש ויכול לכבוש, והוא מוכשל, והוא מוכשל מאחור, ויש כאן פנדל מארץ הפנדלים. שיטריץ' שורק ומראה את הכרטיס האדום, כי כך אומרת החוקה, כי בן בסט היה האחרון ואבי יחיאל משלם את המחיר. באר שבע תישאר בעשרה שחקנים, פנדל לזכותה של הפועל חיפה, ובן בסט ניצב בפני הכיבוש ה-15 שלו בעונה הזאת. מה אתה אומר? עדן בן בסט עם פעולה אינדיבידואלית יוצאת מן הכלל, אבי יחיאל מכשיל אותו מאחור, ולא העובדה שהוא האחרון היא זו שחשובה במקרה הזה. עדן בן בסט עם הפנים, חולף על פני אבי יחיאל, מגיע להזדמנות ממשית להפקעת שער, וכאשר מוכשל כאן מאחור, מגיע כדור עונשין מ-11 מטרים. כאן יכול להיות שעדן בן בסט נוגע עם יד ימין ולוקח את הכדור קדימה, את זה יכול היה לראות הכוון בניטה, לנו קשה לראות, בוא נראה שוב. אני לא חושב שהוא משר את הכדור עם היד, ובכל מקרה ההכשלה כאן מאחור של אבי יחיאל. מנע ממנו הפקעה ודאית, כך אומר החוק, כדור עונשין מ-11 מטרים, בן בסט מול אוהד כהן, שטרית מורה לשחקנים לא להיכנס לרחבה, בן בסט רץ! 1-0 להפועל חיפה, שער מספר 15 לעדן בן בסט, שער 30 שלו בכלל בליגת העל, לשחקן שמשחק 94 משחקים בליגת העל, כמות כזאת של הפתעות, של הפקעות, שפו, 1-0 להפועל חיפה. בן בסט, כל מילה שנאמר עליו פשוט מיותרת. בועט גם את הפנדל הזה בביטחון רב, חזק, חד למרכז השער. אוהד כהן מזנק ימינה, הכדור גבוה למרכז השער. וזה עדן בן בסט. לא תמיד הוא מורגש בכל דקה במגרש, אבל כאשר הוא מקבל את הכדורים באזורים המסוכנים, הפך להיות חלוץ מאוד מאוד מסוכן. 15 כיבושים, מאזן יוצא בכלל. וכל זה נדגיש, תומר, שאנחנו פחות מדקה, כשמשבחים את העבודה שלו בעורף, הנה אוהד של הפועל חיפה שמרוצה. בעורף, כשהוא מרחיק כדור מתוך רחבת 5 מטרים, מגיח בעבר השני, בודד בולעת.